ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר, למה אדוני יחרה אפך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. למה יאמרו מצרים לאמור, ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים ולכלותם מעל פני האדמה. שוב מחרון אפיך והנחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך, ותדבר עליהם הרבה זרעכם ככוכבי השמיים, וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו.